שתי נקודות בפתיחה. קודם כל, בעבר היו מזמינים אותי והייתי נענה עד שהם התעייפו ואני התעייפתי לכל מיני עימותים ציבוריים מעל במות ובכלי תקשורת כאלה ואחרים. ובהרבה מאוד מהמקרים היה קורה שאחד הצדדים היה פשוט מאבד את שלוותו ומתחיל להשתולל, הרבה פעמים גם בצורה לא רלוונטית. ואז הייתי אומר כך, המגיד ממינסק שואל, איך כולם מדברים על כך שיעקב אבינו ניצח את המלאך? פרשת שבוע. הרי כידוע, ככתוב בתורה, המלאך נגע בכף ירך יעקב, ותקע כף ירך יעקב בהיאבקו עמו. יעקב קיבל מכות. איך המלאך ניצח? אמר המגיד ממינסק ככה, כשאתה רואה שני אנשים נאבקים ביניהם פיזית, ואחד יוצא עם איברים שבורים, מי ניצח? השני. כשאתה רואה שני אנשים מתווכחים ביניהם רעיונית, ואחד יוצא עם פנים נפולות, מי ניצח? השני. אבל כשאתה רואה שני אנשים נאבקים ביניהם רעיונית, ואחד יוצא עם איברים שבורים, מי ניצח? הוא. כי אם היה לו מה להגיד, הוא לא היה מתחיל להשתולל. וזה מה שכתוב, היער כי לא יכול לו, בוויכוח האמיתי, אז הוא נקט בדרכים לא רלוונטיות. כך הרגשנו השבוע, כשנשיאת בית המשפט העליון פתחה פיה בחוכמה, והחלה לומר דברים שהם בהחלט לא כל כך משפטיים, אפילו לא כל כך פוליטיקלי קורקט, כנגד מבקריה. והמאזין מן הצד, האובייקטיבי לגמרי, מן הסתם עשה חשבון כזה. קודם כל, זה לא מקובל. חוץ מזה, היא בעצמה אמרה פעם שזה אסור. אז למה היא עושה דברים כאלה? אלא אם כן, כנראה שאין מה להגיד במישור הרלוונטי. וכשאתה שומע את האשמות שהאשימו אותה ואת חברי הקליקה שלה, בדבר כל מיני עסקאות אפלות לבחירת שופטים, מה היא ענתה על זה? שום דבר. לא ניסתה אפילו. בדבר ההטיה לצד אחד של החלטות בית משפט בדרך כלל, בדבר הדרתם של חרדים, מתנחלים ואנשי ימין ממחוזות הצדק המוחלט הזה, מה היא הסבירה? מה היא ענתה? על האשמות. אף לא ניסתה. שום דבר. האשמות בדבר חוסר מידתיות בהתערבות של בית המשפט בהחלטות הרשות המחוקקת, משמע שבית המשפט צריך להיות אך ורק רשות שופטת. מה היא ענתה על זה? לא ניסתה. שום דבר. במקום זה היא אמרה, נו, מסיתים. זהו. כנראה שאם היה איזה ספק בעולם שאולי יש להם מה לענות, עכשיו כולם יודעים שאין להם מה לענות. זכורני, כשהייתי בחור בישיבה, הייתי נוסע די הרבה יותר מהמקובל לשבתות לביתי בנתניה, כדי להיות עם אמי שהייתה לבד. יום שישי אני נוסע, הכי מאוחר שרק אפשר, כדי להגיע לנתניה בזמן, מירושלים לתל אביב, מתל אביב אוטובוס לנתניה, ברחוב ארלוזורוב עולה שוטר מתיישב לידי. שבוע שני באותה שעה עולה השוטר, אותו שוטר מתיישב לידי. שבוע שלישי נהיינו חברים, ומיד אחר כך הוא שואל אותי למה בני ישיבות לא מתגייסים לצבא, חברים או לא חברים? אמרתי לו ככה, תראה, יש לנו עוד 20 דקות להיות ביחד. ב-20 דקות אני לא אצליח לשכנע אותך. אני לא אצליח גם להסביר לך. אז אני גם לא מתחיל. כי מה אני אגרום? שאתה תגיד ככה, עד עכשיו אף אחד לא ניסה להסביר לי, חשבתי אולי יש להם הסבר. מישהו ניסה להסביר לי ולא הצליח, עכשיו אני יודע שאין להם הסבר. את זה לא תקבל ממני. כל העם קיבל את זה עכשיו מנשיאת בית המשפט העליון. עכשיו כולם יודעים שאין להם מה לענות. אז ממילא, וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירך יעקב, ותקע כף ירך יעקב בהיאבקו עמו.